המציאות מראה לנו בדרך כלל בני האדם פוחדים מהעונש שיענישו אותם השוטרים, השופטים, הפקחים, לא משנה מי שזה לא יהיה, פוחדים מהעונש. תראו אפילו בכביש אוי, מי שיכול לתת לך את העונש הכי גדול זה אתה עצמך, בצורה של הנהיגה שלך. גם החוק לא יכול לעשות לך את זה. החוק לא יכול לעשות בן אדם נכה. בחוק אין עונש מוות, אדם יכול להרוג את עצמו בנהיגה רשלנית ופושעת. ואם הוא מפחד, 100,000 שקל קנס של המנורה שתשלם אותו. זה לא משוגע. בואו נסתכל על עצמנו. תסתכל על עצמך ותראה איזה היגיון יש בדבר הזה. מה אתה מפחד מעונש של שוטר? בזמן שפה מדובר על סכנת חיים לך ולאחרים הסובבים אותך, בפרט אם אתה נוהג ברכב שיש איתך גם אישה וילדים, ואפילו אם אתה לבד אתה מסכן אחרים. מי היה רוצה לראות את עצמו חלילה גורם להרג של אישה או ילדים, או לא משנה מי זה, צעיר או זקן, איש או אישה, מה זה משנה מי זה? אוי ואבוי, הרי חייו לא יהיו חיים בר מינן. אז זה העונש הכי גדול, מה צריך עונש? הרי הוא יהיה מוכן אחרי זה לשלם מיליונים בשביל להעלים את מה שקרה. אז מה אתה מפחד לי מהרמזור, שלא ייתנו לך נקודות, ושלא ייתנו לך כנס, ויהיה משפט? כל זה הרי משחק ילדים ליד המציאות שמולה אתה עומד. אתה עומד מול חיים ומוות. ואתה מספר לי עכשיו על נקודות, על הרישיון, על מה? שום היגיון אין כאן. זו חשיבה מעוותת, זו חשיבה רשלנית.